היי, שלום לכולם, לי קוראים לאה טל זוהר, הנה אני איתכם. היום אנחנו נמצאים בתשיעי בדצמבר 2024. אה, אני אומרת 24 וזה נראה לי כאילו כבר זהו, נגמר. אכן עומד להסתיים. אז לכל מי שחולף על פני האתר, בדרך כלל בימי חמישי ובימי שני, אני מעלה סרטונים אשר עוסקים במרחב האנרגטי, הן בפן האישי והן האישי, הגלובלי, אני קוראת לזה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש כאן מערכת שמשפיעה עלינו, כמו שאנחנו רואים, ומי שעוקב אחריי לאורך הזמנים, גם את המהפכה הזאת שאמרתי, מהפכות יכולות לקרות בסרטון האחרון בסוריה, וכמובן על מפתו האישית של בשאר אל-אסד, במטרה להבין לאן הוא הולך. כפי שזה היה נראה שרוסיה תקבל אותו, ואכן כך קרה. רוסיה קיבלה, חשבו שהוא נהרג או כל מיני כאלה, אבל רוסיה קיבלה אותו, ומשם הוא יעבור עוד שינויים. סוריה עוברת תהליכים מעמיקים, היא תחת מספרים של מהפכות, ולכן ראינו את זה, וכמובן בשביעי בדצמבר, יום מחולל, ספרה 7, 9, 11, אלה המספרים הגבוהים, אשר מביאים לתהליכים אינטנסיביים, נקרא לזה במצבי חיים שונים, כמובן תלוי על איפה הם נמצאים ובאיזה צורה צריך להסתכל עליהם, אבל חשוב לומר שבימי שני, כפי שהיום, אני נותנת נגיעה רחבה יותר על הפן האזורי, כן? על דברים שקורים בעולם וכן הלאה. ימי חמישי אני מעלה סרטונים שעוסקים במפות אישיות. לפני שאני מתחילה, חשוב לי לומר שהאתר שלי לצערי קרס, ויש כאן איזשהו, אה, אני לא יודעת, אבל מטפלים בזה, ואני מאמינה שבימים הקרובים הוא יעלה שוב. כל מי שצריך באיזושהי דרך לתקשר איתי, יכול להיכנס למייל שכתוב פה בטובת התיאור כאן למטה, ויכול גם לשלוח אליי באופן, נקרא לזה, באופן ישיר למייל, בצורה כזו או אחרת, אז אנא התאזרו בסבלנות. בכל אופן, כאשר אני מסתכלת על היום הזה, אנחנו נמצאים בתשיעי בחודש. כמו שאתם זוכרים, המספרים האלה, זה אחד מהמספרים הקשורים למהלכים גדולים של תהליכי שינוי והעמקה. מי שזוכר, לאורך התקופות דיברתי על, אתם יודעים, שינויים ונפילתם של מנהיגים גדולים בעולם, ולכן זה יהיה שינוי עולמי ביחסים שעוסקים בשליטה בעולם. כמו שאנחנו רואים, והכל נרקם לנגד עינינו, ההשפעה האזורית תשפיע כמובן על כל העולם. איך היא תשפיע? התהליך שקורה באזור שלנו, כלומר, באזור של הים תיכון נקרא לזה, בעצם יוצר מערכת של שינויים גלובליים בתפיסה של המרחב הזה, של האזור הזה, אוקיי? ולכן גם אזורים כמו אירופה, ההתארגנות היא חדשה לחלוטין. אנחנו נראה שינויים בצרפת, אנחנו נראה את עזיבתו של מקרון לאט לאט, או כמו שאומרים, לא ממש ישימו דגשים גדולים, כמה שהוא יהיה בריון או לא יודעת מה, זה לא ממש כאילו מצלצל שם. דבר נוסף, אנחנו רואים את אירופה מתחמשת, היא מתחמשת כבר לא מעכשיו, כבר מ-23, כאשר בשביעי באוקטובר פרצה אצלנו, שימו לב, מדינת ישראל, אירופה התחילה להתחמש, יתרה מזו, יש כאן מערכת מאוד משמעותית של שינויים בגבולות והתפיסות של המדינות האלה ביחס לעצמם. זאת אומרת, כל עניין של חוקי הגירה, כל העניין של יחסים בינלאומיים. ארצות הברית, אנחנו נראה אותה משנה את הסדר העולמי בדרך חדש. אין ספק שארצות הברית תחווה בתוך המדינה אצלה עניינים של גם מחאות וכן הלאה, אבל זהו תהליך שמתבקש, בתהליכים ענקיים שקורים בעולם. אנחנו נמצאים בתקופה, שהתקופה הזאת כפי שהגדרתי אותה, ומי שכאן כמובן חולף על פני האתר, יודע שאנחנו נמצאים כבר מכ"ה באלול, זאת אומרת, טיפה לקראת, זה היה לקראת סוף ספטמבר 2024, והיא מתמשכת עד מאי 2024, סוף מאי, יותר נכון זה יוצא 14, אבל תדר אנרגטי יש לו מן ההכרח, מין תזוזה כזאת, כמו דיפוזיה, כן? עובר לאט לאט לקראת חודשי יוני, אבל יש שם עוד רבעון, זאת אומרת עוד 3 חודשים, ה-15 במאי, לקראת
עידן חדש, ממש עידן חדש. אנחנו נמצאים בפתחה של תקופה שלא ראינו כמותה. זאת תקופה שכמו שאומרים, צביון התפיסה והמודעות של מנהיגות בעולם, של עמים, של אזרחים בתוך החוויה המדינית והקשר שלהם למדינה, היכולת שלהם להבין קונסטלציה אחרת, והם ירגישו חלק מהמדינות, שלמשל היו כרגע Free Palestine from the river to the sea, אנשים שם התפכחו, כולל, כבר יש תהליך של התפכחות, גם האזרחים עצמם יגידו, רגע, רגע, לא מתאים לנו, אתם עם כל הבלגן, בואו נראה לאן אתם הולכים. העולם הערבי מבין את זה. זאת אומרת, כרגע, אני עוד לא ראינו את ירדן, אבל ירדן פועלת בצורה כרגע נכונה, היא שותקת ולא מאפשרת לכל מיני אירועים, נקרא לזה, באזור, משפיעים עליה, יש מתיחות אדירה שם, אבל אנחנו עוד נראה, וכמובן ביום חמישי אני אשתדל להסתכל במפות האישיות, ככה, כמו שאומרים, בפנים, ותראו כמה שזה מדהים. אין לי מה להגיד, קסם, פשוט קסם, המספרים והאותיות האלה פשוט קסם, ממש. אם זה החיזוי של נסראללה, וכל הראשים בלבנון, בחיזבאללה, זה נחזה עוד לפני שזה היה. עכשיו, אתם יודעים, המון פעמים נורא קל להתבונן, כשהדברים לא קורים. כשהם קורים, זה כבר נראה לנו סגירה, סגור, כן? אבל זה לא, תקשיבו, זה נאמר בזמנים שזה נאמר, ראיסי, תאונת המסוק, כל הבלגן הזה, שהיום זה נראה לנו היסטוריה, כן? בגלל צביר האירועים שמתרחש בצורה כל כך אינטנסיבית. וכמובן גם המהפכה בסוריה. אתם זוכרים? עשיתי לכם הסבר ביום חמישי האחרון, לפני כל העניין שמהפכות קורות, והסברתי את הציר הזה, מי בעצם איראן, את זרועותיה שלאט לאט מתכווצות ונשלחות, זאת אומרת מתקרבות אליה, והיא בעצם נמצאת בבעיה לא פשוטה. אני כתבתי לי כאן כמה דברים. קודם כל נורא חשוב לדעת, ואני רק מזכירה, כי כבר דיברתי עליהם בצורות כאלה ואחרות, אם זה במפות אישיות, אם בכל מיני כאלה. קודם כל, עד מרץ, יש לנו, כל אחד זה קצת, כל דמות בתוך המרכיבים האלה, יש לה, כמו שאומרים, שעון אישי. השעון אישי זז, זה יכול להיות, בעצם יש תנועה מאוד מעניינת מאמצע ינואר, והיא נעה כמו איזה, כל פעם איזה מישהו בתוך המבנה הזה משתנה, אבל בתכלס, כל הבלגן הזה, אם אני סתם נותנת דוגמה, למשל, איראן, מה-11 בפברואר, רואים שינויים מאוד מאוד גדולים אצלה, אוקיי? שינויים, זה אומר, על עניין של חמינאי, הוא לא ימשיך להיות שם, כי עד יוני במפה שלו מתחילה, תקשיבו, מה-19 בינואר, דברים כבר משתנים בצורה רדיקלית בתוך המבנה הזה. אז האם הוא הולך ויחטוף איזה התקף לב או אירוע מוחי, אין לי מושג משהו כזה, יש כאן משהו שמראה גם שינוי שם. כשאני מסתכלת במפה, כאילו בוא נראה, נמשיך עד להגזמה, הרבעון שלו מסתיים ביוני, שימו לב, ביוני, רואים 9-0, 9-0 אלה מספרים של סיומות, ראינו את זה עם נסראללה, ראיתי את זה בכל מיני מקומות אחרים, אני לא זוכרת כבר את כל הדמויות, אבל זה סוגר פרק. שימו לב, אנחנו נמצאים במזרח תיכון, חדש ואחר, דיברתי על זה בתחילת 2023, הנה, זה מתגבש לנגד עינינו. יתרה מזו, למשל, יושב ראש הפרלמנט האיראני, מוחמד בכר, עד ה-28 בפברואר רואים פה שינויים, בעקבות שינויים, בתוך הממשל, איך אומרים, בתוך כל מה שקורה. הבן של חמינאי בעצמו, שלמרות שהוא מונה וראינו את הזמן של המינוי שלו, שלא ידענו את זה מאוחר, אבל כבר דיברתי עליו, היה מפה מאוד מסוימת שדיברתי עליו בעבר, רואים פה ש... אני רואה כאן, עד השמיני בספטמבר, רואים שהוא נמצא במהפכה שלטונית, זאת אומרת, מה זאת אומרת? יש כאן מערכת של גם עד מרץ,
גם עד מרץ, שימו לב. יש לנו, הוא נולד בספטמבר, זאת אומרת, יש כאן, הוא נולד בשמיני בספטמבר. אנחנו לוקחים חצי שנה מהספטמבר הזה, כאילו, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, בום, פברואר. כלומר, עד סוף פברואר רואים מספרים שהם לא נחמדים, זה כאילו, גם אם הוא התעתד להגיע לשלטון, קורים כל כך הרבה בלגנים סביבו, שאני לא יודעת בכלל אם הוא ייכנס בכלל לתפקיד. זאת אומרת, יש כאן משהו שמראה שאיראן בעצמה עוברת שינויים בעקבות מותו של חמינאי, בעקבות מצבים בתוך המדינה שמתהפכים. אפילו הנשיא החדש, פזשכיאן הזה, כן? גם הנקודה של ה-15 בפברואר 2000, שימו לב, המון פברואר, מרץ, כל הזמן רואים את התנועה הזאת, עד 14 במרץ מתחוללים שינויים ענקיים. השינויים האלה גם התחוללו במדינה שלנו, זאת אומרת, יש כאן מערכת של שינויים שנצטרך לעשות תהליכים מעמיקים של ההתנהלות החדשה האזורית, אוקיי? וגם במדינה שלנו דברים משתנים, מתחילים בעצם, הכל זה השער, שימו לב, שער שדיברתי עליו, מכ"ה, זוכרים? מכ"ה באלול ועד סוף, מאי, סליחה, מאי 2025. יש כאן מערכת חזקה מאוד שלא משאירה, כמו שאומרים, גרגר על הרצפה. הגרגר הזה, שימו לב, העולם משתנה. דרך אגב, נאטו, האו"ם, וואי, אתם לא, אנחנו, אם אתם זוכרים מה שדיברתי על המבנים האלה, עוד ב-2023, אלה מבנים שהולכים להשתנות מן היסוד, אוקיי? מן היסוד. ולכן, יהיה שם יציאות של מדינה, ויהיו חוזים חדשים בתוך, איך אומרים, התקשרויות חדשות של ישראל עם איזה מדינות. אנחנו הולכים לשנתיים אשר, חוץ מעזבו עכשיו את איך אומרים, את השער הזה, כן? יש כאן משהו אדיר שהעולם הזה הוא חווה. אתם זוכרים שאני אמרתי לכם? זו תקופה שאנחנו צריכים להתבונן עליהם, כל הקושי. תקשיבו, כולנו עברנו תקופה, וואו, כמה קשה הייתה. יהיה לנו עוד קצת עניינים, אבל לא לדאוג, הדברים האלה יהיו עניינים, וגם לגבי החיץ, אתם זוכרים שדיברתי על החיץ הזה שהולך להיות עם מדינת ישראל, אז שימו לב, ישראל עשתה מרחב, מין חיץ כזה, בין סוריה, גם בלבנון הוא קיים, לא נותנים שם, גם אם לכאורה הוא לא קיים, הוא קיים. יש כאן פס רחב שישראל מגדרת את עצמה, וכבר לא עושה הנחות, בלי הבולשיט הזה של אוי אוי אוי, שימו לב מה קורה באיראן, מה קורה, אנחנו שומעים את האו"ם, רק כאשר נשיא רוסיה בא ואומר, חבר'ה, אנחנו רוצים, נדמה לי, רוסיה, לא, או איראן אפילו, מבקשים מהאו"ם שיטפל, הם אוי אוי אוי, נו נו נו, מה קרה? מה שהכוונה פה אומר בעצם, זו תקופה כזאת, שמראה את איך אני אומר את זה, את האיכויות ואת התנועות האלה של אותם מוסדות. תקשיבו, זאת שאלה מאוד משמעותית, האם מה זה בכלל צדק? אנחנו הולכים להיכנס לתקופה שעוסקת מה זה צדק, מה זה חירות, מה זה חוקים, איזה חוקים, מי אנחנו, לאן אנחנו הולכים, מה המשמעות של הצביון שלנו בתוך, כבני אדם חופשיים, בתוך הזהות שלנו, הזהות המדינית, הזהות היהודית, הזהות שלנו כבני אדם, אוקיי? אלה דברים שהולכים לקבל משנה תוקף, שהמשנה תוקף הזה יהיה גם בעניינים של, איך אומרים, מחאות אזרחיות, שאנחנו נכנסים עכשיו, כלומר ממש להעמקה של אותם דברים, של חוקים חדשים, של דרך התנהלות חדשה, של מסחר אחר. אתם זוכרים דיברתי איתכם בעבר על מסחר אחר? מטבע שמשתנה. יתרה מזו, אנחנו נראה מי בעצם סוף 2020, לא סוף, סליחה, ממאי, כן? מבערך, לא בערך, זה 14 במאי, 14 זה נקודה משמעותית, אבל תראו, העניין של מערכת אנרגטית היא זזה קצת, ובמדינת ישראל יש לנו איזשהו רבעון, וזה כאילו מתרגלים לרעיון, כן? מתרגלים לרעיון, ואז יש כאן בעצם מאוגוסט
מאוגוסט 2025 אנחנו רואים, אנחנו ממש כבר רואים איך האזור השתנה, רואים איך העולם משתנה. אנחנו רואים פתאום את יחסי הכוחות בעולם, שאנחנו מבינים כבר לאן הם הולכים, נכון? זה פשוט מדהים, כי היום, כשאנחנו נמצאים בנקודה המאוד ספציפית הזאת, והדברים נאמרו, אני לא אוהבת להשתמש במילה ניבוי וכאלה, נכון, יש גם בסטטיסטיקה, כשאנחנו עושים, אנחנו מנבאים, כן? ב-96-98%, אבל אלה דברים שהתרחשו, כי אני לא אוהבת את המילה הזאת, יש כאן פשוט התנהלות מספרית מדהימה, על ציר זמן, שהמספרים זזים, אתם יודעים, אפילו לבן אדם יש קוד מספרי, הוא רצף מספרים, מדהים, כמו ב-AI, כמו איך זה נקרא? קוד, כן? יש קוד, ממש, לבן אדם יש קוד, יש לך כאילו רץ, שהוא מראה תנועות של התדר האנרגטי של האדם ביחס לעולם הזה. זה פשוט מדהים. עכשיו, כשאני מסתכלת על מערכת כזאת ענקית שמשתנה, וכבר דיברתי עליה לאורך כל הזמנים האלה, אז בואו נכין עוד שלב. זאת אומרת שמאוגוסט 2025 אנחנו נכנסים לתקופה של תאוצה בעקבות השינויים שחלים בעולם. היא תהיה תאוצה, הטכנולוגיה שדיברתי עליה בעבר, ב-2023, לקראת השנים האלה, הנה אנחנו כבר בפתחה, זאת אומרת 2025, 2026, תופסת תאוצה, זה כאילו בום, העולם מתפוצץ בטכנולוגיה. למה? כי אז יחפשו פתרונות שיאפשרו תהליכים שהתבצעו עד כה על ידי מדינות. למשל, זה נשמע כאילו אלוהים שישמור, אפילו במערכת המשפט, יכול מאוד להיות מצב שכל המערכת המשפטית היא תילקח, זה נשמע כאילו לא הגיוני, אבל יש כאן משהו שיכול להיות, כמו שאומרים, לקחת את החוקים, זה נשמע ממש, מה אני אגיד לכם? גם אני, כאילו, כבן אדם, אתם יודעים, אדם הומני, אה, זה נשמע כאילו וואו. אבל אני כן אשים את זה על השולחן. תחשבו שלמשל בתחום של צדק, כל הבית משפט הזה, רואים שהוא, אתם יודעים, שיש לו, כמו שאומרים, איפה ואיפה. ההתנהלות ככה מול אלה, וכולם יושבים עם כל הפאות האלה זאת אומרת, תחילת המאה, לא יודעת, לפני כל כך הרבה זמן, שאין לזה, לא משנה כמה אתה תתבונן על העולם, ויש לנו איזושהי, איך אומרים, איזשהו געגוע או רומנטיקה לתקופות של המלכים ועם כל הפאות, זה נראה כאילו, תגידו, מה קורה איתכם? ולכן גם העניין של המשפט, תחשבו שגם המשפט הבינלאומי יוכל בעצם להיכנס לתוך מרחב טכנולוגי, ואז אתה אומר, אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, זה יכול להיות? כן, זה יכול להיות. כי אותם חוקים, תחשבו שה-AI יוכל לקחת חוקים שונים, יוכל לדעת מה הפרצות בחוקים, יוכל בעצם להניע את כל המערכת הזאת, וכמובן, לנו כבני אדם נותר יהיה לבחון וליצור חוקים שהם יהיו יותר הומניטריים, כי אנחנו נראה שבסופו של דבר בחוק עצמו יש המון פרצות והמון עניינים, כמו שאומרים, המון הקלטונים. בתוך הדבר הזה, זה נשמע כאילו לא הגיוני, אבל תאמינו לי, זה הולך להיות. לא במיידית, אבל זה הולך לכיוון. ואז מה שקורה שם, גם במשפט הבינלאומי וגם במשפטים אחרים, יהיה כאן יכולת בעצם של מערכת טכנולוגית עתירת ידע ברמה של לקחת את כל החוקים, לקחת את כל, איך אומרים, ראיות, לבחון אותם עד תומם ברמה הפרקטית של מה שהדברים יהיו, ואנחנו נראה שינויים אדירים גם בתחום של חוק ומשפט, אוקיי? זה לא יהיה במיידי, אבל השנתיים האלה, בעצם אנחנו עוד לא שם, אבל המקום החזק מאוד שזה יתחיל, זה יתחיל באוגוסט 2025, עד אוגוסט 2026 אנחנו נראה התפוצצות של טכנולוגיות בעולם, אוקיי? התחומים האחרים של משפט, כמו שאמרנו, רפואה בדרך אחרת, רפואה אינדיבידואלית באופן אחר, רפואת נשים, היא לא תהיה על סמך, איך אומרים, מחקרים שרובם נעשים על זכרים, ואז עד היום עושים המון אדפטציה של מה שמתאים לגברים למשל, שהם נמצאים המון פעמים במחקרים קליניים,
שזה יהפוך אוטומטית לנשים. אנחנו נראה רפואות מאוד מאוד ממוקדות באדם, ב-DNA שלו, בג'נדר, במין שלו, אוקיי? וזה יאפשר התקדמות אדירה בתחום הטכנולוגיה. מתי זה יהיה? זה יתחיל מאוגוסט 2026, לאורך 4 שנים, כן? 4 שנים, כן. 4 שנים, שמתוך ה4 שנים האלה, שימו לב, זה כאילו שנתיים שאנחנו נמצאים, שלנו 2025-2026, ואז 4 שנים, שוואו, תקשיבו, וואו. אני ממש מתרגשת, האמת אני אגיד לכם. אני מתרגשת כי זה נראה לי להיכנס לעולם אחר. והעולם האחר הזה ידרוש מאיתנו כבני אדם לדעת להתנהל רגשית, לדעת מה המשמעות של אהבה, לדעת מה המשמעות של יחסים. אנחנו באמת נעסוק בדברים המהותיים של בני אנוש, כן? זאת אומרת, אנחנו נלמד איך להשתמש בזמן הפנוי שלנו. תראו, אני דיברתי על זה ב-2023, שכל העניין של פנאי הולך להשתנות. בריטניה הודיעה, אנגליה, שהפרלמנט הבריטי, שרובו היום אנשים יותר צעירים, רוצים, או קבעו, או רוצים לקבוע, שיהיו רק 3 ימי עבודה. זה הולך להיות, אוקיי? אבל זה לא רק יהיה 3 ימים של עבודה. זה יהיה באופן כזה שאנחנו אפילו לא יכולים לתפוס אותו. זאת אומרת, יש לנו 2 שנתיים, אחר כך 4 שנים. אמרנו, במשפט יהיה, בתחום הפנאי יהיה. אנחנו נצטרך למצוא מי אנחנו. אני אוהבת לצייר, מה המשמעות של ציור? אני אוהבת, לא יודעת מה, לבנות, אולי לא ידעתי שאני אוהבת לבנות, לא יודעת מה, כל מיני דברים שהם בתעופה, כן? פתאום אני מעוניינת לעשות דברים כאלה. הדברים הולכים כל כך להשתנות, ולכן זה הולך להיות מאוד מרגש. נכון, אנחנו נמצאים בתקופה שהיא במעברים האלה, תזכרו, זה שער ענק. וכשאני מסתכלת ואני רואה שעכשיו החמינאי וכל אלה הולכים להשתנות, ותזכרו, אני אומרת את זה, ונאמר כבר קודם, אבל זה לא מספיק. זאת אומרת, זה לא מספיק לשלבים היותר, איך אומרים, יותר מתקדמים. עכשיו, שימו לב, נורא חשוב לזכור, בפן האישי שלנו, אנחנו נמצאים בתקופה של האטה. זאת אומרת, האטה זה לא בחוויה שהכל, כאילו דברים זוחלים, לא כל כך הולך לנו, דברים מה שאנחנו רוצים שיקרו מהר, לא ממש מסתדרים לנו בזמן שאנחנו רוצים שהם יסתדרו. ולכן יש כאן איזה עניין שאנחנו צריכים, איך אומרים, להיות סבלניים, להתבונן בנעשה, להמשיך לעשות דברים, להמשיך ליצור אותם, להמשיך לבנות אותם, כאילו האנרגיה היא פנימה, היא כניסה פנימה, התבוננות, שקט, המשך עשייה, המשך יצירה. אם אני כותבת ספר, אז להמשיך לכתוב אותו בשקט, גם אם אני נתקעת, להחליט שיש לי 2 ביום שאני יושבת, גם אם אני יושבת ועושה מילה אחת, כן? זה העניין. יותר מזה, לא יודעת מה, מישהו שעושה, המון אנשים שעושים סטארט-אפים עכשיו, סטארט-אפים, לא להיבהל, אנשים יעזבו, אנשים יפרשו מכל מיני דברים. זה הזמן להגיד מי הולך איתי, מה אני רוצה, עד כמה אני משקיעה, עד כמה אני יוצרת אמונה בעצמי ביחס לדבר הזה שהוא מפעם בי, כן? סליחה. זאת אומרת, סליחה, אומר בעצם תקופה שעד פברואר, מכיוון שהעולם, זה לא עד פברואר, ראיתם שזה יוצא בגדול, פלוס, מינוס, כל אחד יש לו איזה זמן אחר, כן? 15 במרץ, והסיום של הסיפור הזה, זה יוצא בעצם במאי, בעצם עד סוף מאי, ולכן התקופה של ההאטה הזאת, תדמיינו, שמשהו בעולם נסגר. זה כמו, ניקח את זה כמטאפורה, שחלילה אדם הולך לעולמו. יש לנו תקופה שאנחנו נמצאים באיזושהי, כמו שאומרים, אבלות על זה, ותקופה לקראת, אנחנו מתחילים בעצם לעכל,
כמו שאומרים, לשים את כל הדברים שאמורים לסגור את הישן במצבה הזו, לקראת משהו שמאפשר תחילת דרך חדשה, ולעיתים לאחר מותו של אדם אנחנו חווים איזשהו תהליך של הליכה במין אפלה כזו, כאילו, מה קורה, לאן אנחנו הולכים? תחשבו, תדמיינו, תעשו את המטאפורה הזאת, תעשו את האדפטציה של החשיבה הזאת, אבל דברים אחרים הולכים להיות. גם העניין של עסקת החטופים, מה-22 החודש הזה, דרך אגב, דצמבר, זאת נקודה מעניינת שדוחפת לכיוון חוזים יותר קונקרטיים. אני מאוד מקווה שבתוך החוזים האלה אנחנו נראה כמה שיותר אפשרויות, הן אפשרויות משמעותיות. זאת אומרת, בין ה-22 בדצמבר ועד 20, נדמה לי 26 או 22 בינואר, יש כאן מערכת חזקה מאוד של אפשרויות של חוזים. אני לא אתפלא שזה גם יהיה כבר בזמן הזה. הרעיון הוא שהאם כולם יחזרו. אין ספק שכל העניין של החטופים הוא פצע פתוח, כואב אצלנו כחברה, ואני כמובן כולי תפילה שרובם יחזרו שלמים ובריאים, אבל אתם יודעים, הדברים הם לא בהכרח, כי אנחנו עוברים שינויים של סיומות, סיומות של תקופה, סיומות של מה שקרה בשביעי באוקטובר לקראת סיום של דבר חדש עד סוף פברואר, יותר נכון, פלוס מינוס, כן? כי כל אחד, אמרתי, כל אחד יש לו את העיתוי על השעון שלו. זה הולך להיות בעצם מין 3 חודשים, תחשבו שאנחנו נמצאים דצמבר, ינואר, פברואר, 3 חודשים שמתהווים הסכמים, יחזרו אנשים. יש חשיבות שגם בתקופה לא, אני לא אגע בזה כרגע, אבל הרעיון אומר שזו תקופה שאנחנו צריכים להתבונן בנעשה, הדברים השתנו והשתנו יותר, אוקיי? מאמצע ינואר אנחנו נראה מערכת שדוחפת למחצית השנייה אה, לקראת מאי, שהדברים מתארגנים מחדש ולכן אירועים יהיו חזקים מאוד. תזכרו, אני עוד פעם חוזרת ואומרת, מכ"ה באלול ועד בעצם סוף מאי, יש לנו מערכת של שער ענק של השתנות בעולם של כל מה שקורה. ראינו ירידה של מנהיגים, ראינו, וזה ימשיך להיות, אנחנו נראה גם בישראל שינויים מאוד מאוד גדולים בתקופה הזאת, כי אנחנו הולכים פשוט לדרך חדשה. אז זהו, קודם כל תודה לכולכם, תזכרו שיש איזו בעיה באתר, אני אנסה לכתוב כאן, לא אנסה, אני ארשום את המייל שלי, האתר קרס משום מה, ואנחנו מרימים אותו מחדש, אנחנו נראה תקופה שתאפשר לנו קצת חזרה ככה אוטוטו, ואני מקווה שאתם תשמרו על עצמכם, תתבוננו, תהיו מצד אחד ערנים, מצד שני מאוד סבלניים, זה המשמעות. כל מי שחולף על פני האתר מוזמן, מי שרוצה כמובן, אתם יכולים כאן בפעמון ללחוץ, זה מנויים חינם, שמאפשר לכם כמובן לקבל את הסרטונים, להבין מה קורה, להתארגן נפשית, להבין את הדברים רוחנית נקרא לזה, וזהו. אז שיהיה לכם הרבה אהבה ממני, הרבה טוב. כמובן, אפגוש אתכם ביום חמישי הקרוב. אז להתראות והרבה אהבה ממני. אז ביי ביי.